ערב טוב לכולם. רבותיי, זמן גדול קרב ובא אלינו. אנחנו מתקרבים לחודש אדיר בשנה, חודש ניסן. חודש של השפעות גדולות, חודש של הערות גדולות. באמצע החודש, זמן שבו אורות ותללים נפתחים, אבל חודש שמלווה גם בהמון המון המון הוצאות. צריך להחליף המון המון דברים בבית, לנקות, לסדר. ראוי לכל אדם שיהיה לו מערכת כלים מיוחדת לפסח. וצריך לסיים את כל החמץ, וזה אומר גם את כל הדברים הרגילים. הלך הנס קפה, הלכו דברים אחרים. כל הבית צריך להתחלף, זה המון המון הוצאות, זה המון המון לקנות, ומה יהיה? בפרט במצב כזה שהמדינה קצת משנה, או הרבה משנה, את הכל, מחירי הדלק עולים, זה דבר שהוא כבר יוצא מגדר הנורמל, זה כבר טירוף, כבר הכל עולה, כל המחירים, חד פעמי עולה, משקעות עולה, דלק עולה, לא יודעים מה לעשות. איננו אל השם יתברך, והיום בעזרת השם אנחנו ניתן בסיעת הדשמה כמה סגולות נפלאות ועצות אדירות מרבותינו הקדושים, שלמדו אותנו איך להיות בהרחבת הדעת, איך לקבל פרנסה ברווח לכל החיים כולם בכלל, ובפרט בפרט לחודש הזה, חודש ניסן, ובפרט לפסח. אנחנו נראה דברים מאוד מאוד גדולים שבהם נוכל להרחיב את מה שנקרא כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. איך עושים את זה? איך זוכים לשפע כלכלי וביטחון? האם הכסף שלי יכול להתברך? זאת אומרת, באותו שקל אני אקנה יותר דברים? איך עושים את זה? איך מנצלים את זה? על זה אנחנו נדבר היום. וחוץ מזה, אמרו אבותינו, יש גמרא במסכת רואה השנה בדף י' א', אומרת הגמרא, מחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר, מתי נברא העולם? האם בתשרי? האם בניסן? כי ישנם שני חודשים מרכזיים בשנה. חודש תשרי, חודש ניסן, בשניהם ראש השנה. תשרי זה ראש השנה לכל החומר, לכל הדברים הגשמיים, המוחשיים, הגופיים, הכל, מי יחיה, מי ימות וכו'. חודש ניסן, למה הוא נקרא ניסן? למה? כי נעשו בו ניסים? אז תקרא לו חודש נס או חודש ניסים. למה ניסן? חודש ניסן, רבותיי, באמת, היה הרבה קהילות שהיו נוהגים שמי שנועד בחודש ניסן, הם קוראים לו ניסים, על שם הניסים הגדולים שנעשו בזמן הזה. אז למה ניסן? אז תשימו לב, רבותיי, זה לא רק ניסים שהיו, אומרת הגמרא בבא מציעא למד ג', כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. מה? שונא מעם ישראל? לא, אסור לשנוא אף אחד מעם ישראל. אבל אם ראית אדם אחד שעבר עבירה, ואין איתך עוד מישהו להעיד בבית דין, ואתה יודע שהוא עבר עבירה, והוא גם לא ישמע לך אם תוכיח אותו. אז אתה לא שונא אותו, אתה שונא את עצם המעשה, את העבירה, לא את האדם בחפצה, אלא את המעשה שהוא עשה. ועכשיו אתה רואה שהוא במצב קשה, הוא יהודי, הוא אח שלך. עזוב את מה שיש לך בלב, לך תעזור לו לפרוק מעל החמור. פעם היו משתמשים בחמורים לשינוע, היו רוכבים עליהם, היו מעבירים איתם מסעות, אז אם החמור שלו רבץ, בוא אומר, תעזור לפרוק, תעזור להרים את החמור. אומרת הגמרא שם, חמור שונאך רובץ, אבל לא רבצן. מה ההבדל בין רובץ לרבצן? תשימו לב, גם יסודות בחינוך. אם אדם רוצה לחנך את בנו, והבן יתחצב, אל תגיד לו לעולם אתה חוצפן. אל תשתמש בזה. תוציא את המושג הזה מהקטלוג שלך בכלל. אל תשים את זה באוצר המילים שלך. למה? שימו לב. אתה התחצפת. אל תתחצף. זה מראה על מקרה ספציפי, חד פעמי, שאנחנו ממגרים את התופעה. אבל אם אתה אומר חוצפן, אתה מוסיף נון, הנון הזאת שהוספת, הפכה אותו להיות כזה. מי שיודע על פי קבלה, נון זו אימה. זה יסוד הבינה. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. בחינת אימא ששומרת על הגוזלים. אבל אם זה אימא, אז הילדים דומים להם. זאת אומרת שאתה מוסיף נון, זה דבר שהוא כמו טבע אצלו, זה כמו מולד. אם אתה קראת לבן שלך חוצפן, שמת עליו סטיקר, אתה כזה, נולדת כזה, אין לך תקנה. אבל אם אתה אומר, התחצפת, אל תתחצף. זאת אומרת שהיה מקרה חד פעמי והוא לא יהיה יותר. חודש ניסן הוא לא חודש נס והוא גם לא חודש ניסים, אלא חודש נס עם נון, ניסן, חודש שמסוגל לניסים בעבר, בהווה ובעתיד, חודש עם השפעה רוחנית אדירה מעל הטבע. כמו שאומר הרמב"ן, הזמן חוזר. למה זה נקרא חג? החגים שלנו, פסח, שבועות, סוכות, חג מלשון מחוגה, אותה הערה חוזרת. וגם מה שהיה בחודש ניסן, זה זמן שמסוגל לישועות, לפרנסה, לבריאות, להצלחה, לילדים, הכל. זה חודש ניסן, חודש שבו הניסים קבועים. זה מהות של נס שקיימת בזמן הזה. ואם אדם יקשיב, יתה אוזן, ישים אל ליבו ואל מגמתו לעשות את הדברים שנגיד בסייעתא דשמיא,
מה שהתורה הקדושה, מה שרבותיו לימדו אותנו, יוכל לזכות לניסים הללו, בפרט בפרט בחודש הזה, ומי יוכל למשוך אותם גם לשאר השנה, בסוד מה שיש בראש, יש בשאר. אתם יודעים שתמיד יש אנשים, להבדיל גם מתחילים, רוצה למכור בחנות, הוא מחכה ללקוח הראשון. ודאי שאנחנו לא מאמינים, יש בזה דרכי האמורי אולי, כמו שנפלה פיתו, דברים על הכוח הראשון, והם אומרים, שמה זה סימן? כך גם בראש השנה. באלף ביתי שאנחנו לוקחים רימונים, תמרים, איתם ושונאינו, איתם וחטאינו, ירבו זכויותינו כרימון, שתהיה שם שנה טובה ומתוקה, דבש! רבותיי, בחודש ניסן אנחנו מתחילים דף חדש מבחינת הניסים, מבחינת ההשפעה הגדולה. מה היסוד של נון? אז תשימו לב, הגמרא במסכת ברכות בפרק שהיא פרק הרואה, אומרת שמי שרואה נון בחלום, ניסים יעשו לו. מי שרואה פעמיים נון, ניסי ניסים יעשו לו. חודש ניסן נון מתחיל בנון ומסתיים בנון. ניסי ניסים, זה הזמן של ניסן. אז איך זוכים לכל זה? מה ההשפעה? איך מאירים את זה? אז תשימו לב טוב לנס הגדול ביותר. אמר רבי יהושע, בניסן יגלו אבותינו, בניסן, עוד בעזרה השם בקרוב, השנה הזאת בעזרה השם, אמן, ניגאל, וכבר אנחנו בתהליך של גאולה משהה איתם בשיעורים הקודמים. איך מעוררים את זה? מה עושים? אז בואו נתחיל. אנחנו נתחיל בשיעור שלנו היום, אנחנו נדבר קצת גם על ברכת האילנות, ואחר כך מיד נחזור ונלמד את הסוד הגדול של איך זוכים לכל הניסים. אז שימו לב. כבר בשבת הקרובה זה ראש חודש ניסן, זה א' בניסן, זמן ששפע גדול יורד לעולם. אמרו אבותינו המקובלים, יש רבנו הבן איש חיים מדבר על זה, רבנו חיים ויטל, ועוד על הסוד של ההשפעה, על ברכת האילנות. מה זה ברכת האילנות? אומרת הגמרא במסכת ברכות, היוצא בימי ניסן ורואה אילני דמלבלב, ורואה אילנות מלבלבים. מלבלבים, הכוונה, רואה את הפריחה. כל פרי, עד שהוא נעשה פרי, בתחילה הוא, יש פרח. הפרח הזה צריך להיות מופרה וכו', הוא מקבל את מה שהוא צריך מהחרקים שמעבירים מאבקה, מדברים אחרים, וככה הפרח או נושר או שגדל ונעשה פרי. ברוב העצים הפרח נושר ולאחר מכן גדל הפרי, ויש עצים שהפרח הוא הפרי בעצמו, כמו לדוגמה התאנה, מישהו פעם ראה פרחים אצל התאנה? אם אין פרחים אין פירות, התאנה עצמה היא הפרח. רימון, מישהו ראה פעם את הפרח של הרימון? הפרח של הרימון, שהרימון גדל, נשאר לו הפרח הזה על הראש כמו כתר על ראשו של מלך. אז הפרחים הללו, זה יסוד של התחדשות. ואומרים חז"ל, באמת היינו צריכים לברך ברכת האילנות, מתי שהאילנות מלבלבים? אצלנו זה יוצא בחודש ניסן שמור את חודש האביב. יופי, אבל לא רק זה. אומר הארי הקדוש, ישנם זמנים בשנה שבהם הנשמות עוברות, ואני אסביר. אדם בא לעולם הזה, אז כמו שאמר הרמב"ן, כולנו גלגולי נשמות, אין נשמות חדשות. אבל לפעמים אדם עשה פעולות שליליות ביותר, דבר שגרם לו להתגלגל לא בבן אדם, אלא בדברים נמוכים יותר, בחיה, בצומח, או אולי אפילו בדומם. והמצב שהוא לעבור בין המצבים, זה נמצא בכמה אופנים בשנה, יש ארבע תקופות בשנה שבהם אפשר לעבור, מצבים מסוימים, והזמן הגדול ביותר זה בחודש ניסן. איך זה קורה? מספרים שפעם, הארי הקדוש שיש בשבחי האריזל מסופר, שהוא עבר עם תלמידו רבנו חיים ויטל. רבי חיים ויטל היה הרבה יותר מבוגר בגיל מהאריזל. האריזל היה לידו כמו ילד, נראה לפחות. אבל הוא היה גדול עולם, כמו שאומר הרב חידה בשם הגדולים. מי לנו גדול כמו רבנו הארי, שכמו נביא בדורות האחרונים, קדוש וטהור. והם הולכים בדרך, ורבי חיים ויטל עדיין לא הכיר את מעלות הארי הקדוש. והנה הם עוברים, והגיעו לשדה גדול, רחב ידיים, שהוא גם עצי פרי נמצאים בו, ועוד דברים נוספים. אומר אריזה על שקט, עוד מעט, בסדר, אמרתי אני אעשה, בסדר, בסדר, אבל רגע, לא עכשיו, עוד מעט אני אעשה ביחד. בחיים ויטל, מה אנחנו? מסתכל על רבו ואומר, מחילה כבוד הרב. מה, אמרת משהו? אומר, כן, מהצמחים, הם מבקשים שאני אתקן אותם, אותם נשמות השוקות שמתגלגלות, ועכשיו כלואים בצמחים. מערך הוא, הוא לא זלזל, אבל בכל, הוא לא הכיר את המציאות הזאת. ודאי, צמחים שאומרים, אריזל ראה שהוא לא מבין, לקח מטפחת, העביר לו על העיניים, ופתאום נפקחו עיניו הרוחניות של מערך הוא. ומה שהוא ראה זעזע אותו. כל הצמחייה צועקת ומשבעת, תעזור לי, תושיע אותי, הצילו, תוציא אותי מכאן. הוא הזדעזע, הוא נפל פנם והתחיל לבכות. אריזל החזיר לו את המטפחת מול העיניים, ואומר לו, מה זה היה? לאן הכל נעלם? אמרו, שום דבר לא נעלם, זה עדיין כאן. רק לא כל אחד רואה. תדע לך, שהאדם צריך להשלים את התיקון שלו. לפעמים הוא נמצא במעבה האדמה,
ואז הם רואים מישהו שיכול לתקן. הם עולים ומציצים ממש כמו צמח השדה, עולים דרך הצמחים ומשוועים שנתקן אותם. עד כדי כך זה דבר גדול. ובגלל זה עכשיו אמרתי להם, לא אחד אחד, נעמוד על מקום אחד גדול, גבוה, אני אברך ברכת האילנות, ובבת אחת נתקן את כולם. וכך היה, הוא עלה על מקום שהוא ראה משם כמה שיותר צמחים, עצים שמלבלבים, ועוד ועוד ועוד. ואיך ברכת האילנות בכוונה גדולה, הוא בבת אחת הרים את כל הרוחניות שהייתה שם. יוצא שאם יש נשמות מגולגלות בעצים, זה הזמן שהם בברכת האילנות לתקן אותם. כמו שאומר רב חיים פלאג'י, אדם לאחר ברכת האילנות ייתן מיד צדקה. למה הוא ייתן צדקה? מה יש בזה? קודם כל הוא סומך את זה על פסוק, ותשימו לב דבר מדהים. הוא אומר ברכת האילנות, כמה מילים יש בברכה? בוא נראה. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שלא חסר בעולמו כלום. הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות, או לתימנים טובים, לענות בהם בני אדם. אז קודם כל, מה זה בריאות טובות? אתה מדבר על ברכת האילנות, מה זה קשור לבריאות? הוא מסביר ואומר בשם קובלים, אלו הם הנשמות שמגולגלות ונמצאות בעצים. 20 תיבות, 20 מילים יש בברכה הזאת. כמה אותיות יש? יש סך הכל בפנים 85 אותיות. בוא נמיר את זה למילים, לאותיות, למספרים לאותיות. 20 זה האות כף. 85 זה פי-היי. בוא נחבר את זה ביחד, כף פי-היי, כפה. הוא אומר, איפה זה מופיע? הוא אומר, זה מופיע במשלי, אומר שלמה המלך, החכם באדם, מופיע לנו באשת חיל, כפה פרסה לעני וידיה שלך לאביון. אומר רבנו חיים פלאג'י, במועד לכל חי, אותם נשמות השוקות שנמצאות שם, הם כמו אני המשווע, תציל אותי, תבדה משאול נפשי, תושיעו אותי, תוציאו אותי מכאן. כפה פרסה לעני, שאתה מברך כפה, חף תיבות המורכבים מפי-היי, מפי-היי מילים, מפי-היי אותיות, מכילה, כף תיבות שמורכבים מפי-היי אותיות, אתה עושה כפה, פרסה לעני, למי? לאותם נשמות עשוקות, ואחר כך ידיה שלך לאביון, תיתן צדקה. רבנו הבן איש חי הקדוש, אומר, כמה ייתן לאחר ברכת האילנות? לפחות 3 פרוטות. יש כאלה אומרים 4. למה? כנגד נפש, רוח, נשמה. ובפרט תכוון גם על ההורים שלך שנפטרו. ועוד מוסיפים, היה מי שרצה לכתוב שאם אביו או אמו יש להם נפטרו בזמן הזה של חודש ניסן, ימתין עם ברכת האילנות עד היורצייט שלהם ושם יברך. למרות שהפשט הוא זריזים מקדימים למצוות ומברכים מיד בתחילת החודש. לא יברך בחודש אדר. למה? על פי קבלה אמרנו זה הזמן שהנשמות יכולות לעלות בו בצורה הטובה ביותר. אבל בחודש ניסן מיד ראש חודש הגיע, תברך. ויש מי שאמר שימתין, אם זה לאבא שלו, לזמן של היורצייט, והסכים איתו גם רב חיים קניאבסקי עליו השלום. אבל מכל מקום שהוא מברך, נותן צדקה כנגד נפש רוח ונשמה של הוריו שנפטרו, או של כל נפטרי עמנו ישראל, הוא בזה מעלה את הנשמות העשוקות, ועל ידי מצוות צדקה עוד עושה להם תיקון, תיקון אדיר, שאותה נשמה יכלה להמתין שם דורות. ברגע אחד אתה מתקן ומעלה. כוח של ברכת האילנות הוא כוח עצום. הסטייפלר, אבא של רב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא היה אומר, הכוח של ברכת האילנות להוליד יראת שמיים באדם, ממש כך. מי מברך? בין גברים, בין נשים, כל ילד מעל גיל 13 ואישה, ילדה מגיל 12, מברכים ברכת האילנות בשם ומלכות, ברוך אתה השם, מברכים את בורא עולם שנמצא איתנו כאן, מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום, יש לנו הכל, הכל טוב לנו, אנחנו שמחים, אנחנו מאושרים, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות, יש לנו כזה שפע וכזה שמחה לענות בהם בני אדם. מזלו של החודש הזה, חודש ניסן, מזלו תלה. והתלה שהיה עולה בשמיים קבוצת הכוכבים, היו עובדי כוכבי ומזלות, אומרים הנה, בכוח התלה העולם פורח, אחמנה לצנן. מה אנחנו עושים? הפוך על הפוך, מראים להם את המציאות האמיתית. לא תלה ולא גרבה תלה. סך הכל עכשיו בורא עולם קבע שזמן הזה לפרוח. אז דווקא עכשיו שאומות העולם משתחווים לתלה, עובדים עבודה זרה, שהוא כביכול מפריח. אנחנו מברכים ברוך אתה השם. מי מפריח? אלוקנו מלך העולם, הוא ברא בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. ושאדם מגיע להכרה כזאת, שאדם מגיע למסקנה כזאת, שהכל הכל הכל מאיתו יתברך, אז יש לו שפע גדול, ובזה עצמו גוף הוא עושה תיקון ועילוי נשמה גדול לקרוביו שנפטרו. זה המעלה,
זוהי המעלה של ברכת האילנות, ויברך אותה בשמחה גדולה ובחשק רב. וטוב שהלכו מניין שאנשים ביחד לומר לאחר מכן קדיש, שכבר רבנו הארי הקדוש לימד אותנו מה המעלה של הקדיש לעילוי נשמת הנפטרים. כמו שרבי יהודה פתיה ברוחות מספרות, הוא היה מדבר עם הנשמות אחר שהם נפטרו. שכאלה לא יודעים לדבר עם נשמות שהם בתוך הגופים, הוא ידע לדבר איתם גם אחר שהם נפטרו. והוא דיבר עם נשמה אחת שהייתה במצב מאוד מאוד קשה, עשוקה בכף הקלע. כי הרי אנחנו מדברים על גלגולים, איך זה בא? אם אדם ירד לעולם הזה ותיקן, ויש לו כמה דברים קטנים שצריך לתקן אותם, הוא עולה למעלה, פוסקים מדינו, יורד למקום שנקרא גיהנום. עכשיו אני לא רוצה להפחיד אף אחד, כן, גיהנום זה לא בשביל לאיים, להפחיד. היסוד של גיהנום, נחליף את אותה מילה, מכבסה. מכבסה, מכונת הכביסה, יש מים, יש מים קרים, יש מים חמים, יש הרתחה, יש חומרי ניקוי, חלקם חריפים יותר, חלקם חריפים פחות, אבל זה סך הכל להוריד כתמים. יש אנשים שלא יזכו להגיע לגיהנום. זה מצבים הרבה יותר קשים. ורבינו יהודה פתיה דיבר עם נשמה כזאת. הוא אומר, תאמר לי, איך אתה עדיין שם? רבנו אריזל תיקן את הקדיש. למה אתה לא מתוקן? אמר, כן, אבל לא אומרים קדיש כמו שצריך. לא אומרים את הקדיש עם דיקציה. התגדל והתקדש שמה רבה. בעלמה דיברה כראותה. יש להגיד את הקדיש בנכון. ויש הרבה אומרים שזפה. מה זה שזפה? כל מיני, והתעלל, אף אחד לא מתעלל, חס ושלום, להגיד את הקדיש כמו שצריך, ובפרט אחר ברכת האילנות, שזה מעלה מדרגה אחר מדרגה למה שקורה שם. איזה עילוי נשמה אדיר. ספרים על הסבא קדישה שלנו, אדמור הקדוש רבינו משה בישי מימון, רבה ראשי של גבס, שהיה מקובל לעצום. פעם אחת יצא, הלך לבית הכנסת, ערב שבת, והוא ראה תמרה אחת על הכביש, יפה מאוד, נקייה, הסתכל על התמרה ואמר לה, אם תחכי לי פה עד מוצא שבת, אני אקח אותך. אחר מכן, הבית עשה את סעודת השבת, בבוקר הוא מגיע התמרה במקום, נקייה יפה. אמר לה, אמרתי, איך תמתיני לי? זמן של מנחה, הוא עדיין רואה את התמרה שם. אחר תפילת ערבית, אחרי שיצא הזמן של רבנו תם, בא לוקח את התמרה, אף אחד לא נגע בה, שוטף אותה היטב, וברך בכוונה גדולה, בורא פרי העץ. בלילה הוא הולך לישון. והוא רואה איזה אור גדול, איזה נשמה גדולה שבאה אליו. אומרת לו, תודה רבה שפדית אותי, שהיית את נשמתי, אבל למה ציירת אותי עד מוצא שבת? אמר, תקשיבי, אני לא יודע, אולי זה נתלש מהעץ בשבת, אולי זה מוקצה, לא יכלתי לקחת את זה. אבל ברגע שיכלתי, תאמיני לי, דאגתי לעשות לעילוי נשמתך. אבל לא רק זה, תדעו לכם רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, יש גמרא מסכת ברכות גם, שאומר את הגמרא שם, שאלו בניו של רבי חייא אותו, אבא, הנשמות הנפטרים יודעים מה קורה איתנו? אמר להם, ודאי שכן. ואומר הזוהר, אלמלא תפילת המתים על החיים, חיים לא עומדים, אז זה יחסי גומלין. וגם המעלה הגדולה שאנו זוכים לה, כי מי שנהנה מהעולם בלא ברכה, כאילו גזל את הקדוש ברוך הוא ואת כנסת ישראל, וחברו לאיש משחית ירובעם בנבט. אז בואו נברך ברכת האילנות בשמחה. לגבי ברכה בשבת, אז יש מהמקובלים שרצו לכתוב, הזכרנו את רבי יהודה פתיה, שלא מברכים ברכת האילנות בשבת בגלל שזה בורר. הרב עובדיה עליו השלום, זכותו תגן עלינו, אומר לו שאח בזה בורר בכלל. קודם כל, זה לא דבר גשמי, תראו בסימן שיניותת בדיני בורר, זה רק דבר רוחני, אין שם דבר של חומר, וחוץ מזה. אני לא מוציא קליפה, הרי בכדי להינצל ממלאכת בורר בשבת, צריך אוכל ביד מיד, אוכל מתוך הפסולת ביד ולא בכלי המיוחד, ואוכלו לאלתר. זה גם מה שקורה. וחוץ מזה, בכל ברכה אנחנו מתקנים ניצוצות. אז אי אפשר לברך, אז אפשר אפילו בשבת, וכך נהג מעשה בעצמו, שיצא עם תלמידיו בראש חודש שחל בשבת, לברך ברכת האילנות. רבותיי, המעלה של הברכה הזאת מעלה גדולה. נהגו לא לברך על עת שהוא מורכב. עת שהוא מורכב, לא לברך עליו. למה? כי הוא נעשה נגד רצון הבורא. אם ברך בדיעבד בסדר, אבל לכתחילה תברך על עצים אחרים, ושוב, מתי שאתה רואה את הפריחה. אבל אם כבר יצא הפרי, אם יש עדיין פרחים אתה יכול, אבל אם אין פרחים, כבר אל תברך, תברך על עץ אחר, תחפש. אם עבר ניסן וביער אתה רואה עדיין פרחים, אפשר. בחוץ לארץ אמרנו, מברכים בזמנים אחרים מתי שהלבלוב, אם בחודש ניסן אין שם לבלוב. המעלה של ברכת האילנות, טוב לצאת מחוץ לעיר. למה? אם אמרנו בעיר שאתה נמצא, יש את העניין של תיקון נשמות, אז אם יש עץ אחד, כבר ברכו עליו הרבה, כבר יצא משם הכל. כמו המעשה שהיה עם רבינו יעקב אנטבי, ככה מרן היה מספר את הסיפור, הוא אומר שהוא היה רבה הראשי של דמשק, רבינו יעקב אנטבי, והוא היה מגיע מדי שנה לברך ברכת האילנות במקום מסוים. שנה אחת הלך ומצא איזה גן יפה בוסטן וברך שם. לשנה אחרת הגיע לאותו בוסטן ומצא שהשערים סגורים.
בשנה שעברה לא היה פה שער. בנו חומה, שמו שערים וסנעלו אותם. הוא בא לשומר, אמר לו, אפשר להיכנס? אמר לו, לא, לא, אתה הרב? לא. אמרתי פה לפני כמה ימים, אמר כן, אמרו לי, לא לתת לך להיכנס. מחילה, למה? עשיתי משהו למישהו? אמר לו, פשוט שנה שעברה שהיית פה בזמן הזה, אתה אמרת כמה מילים והלכת, כל העצים התייבשו. כולם נדהמו, אמר להם, הרב ברוך, היו פה הרבה נשמות, בתוך העצים, בתוך הדברים, שאני ברחתי, כל הנשמות עלו למעלה, פרחו כאחת, ולכן הבוסטן התייבש. אמר לו, אז מה זה כל העצים? אמר פה, הכל חדש, נטו את זה השנה, בבקשה, תברך במקום אחר. לא להיבהל רבותיי, אני לא יודע אם אתם תברכו והעצים התייבשו, אם כן, תודיעו לנו. אבל מכל מקום אפשר לברך רק ולראות שוב על עצי מאכל. טוב לברך וצריך לברך לכתחילה על שני עצי פרי. אבל צריך לדעת גם, אתה בא למישהו, אל תיכנס אליו לחצר, סתם ככה, רגע, יש לי מצווה, זו, סתם. תקבל רשות, תעשה בדרך ארץ. כי גם שנכון שיש מצוות גדולות בין אדם למקום, אבל מצוות בין אדם לחברו חשובים לא פחות. סופר על הגאון הגדול רב שלמה זלמן אוירבך, זכותו הגן היום ועל כל עמנו ישראל, שם מדי שנה הולך לברך ברכת האילנות בחצרה של אלמנה על עץ אחד בלבד. שאל אותו הנכד שלו, רבי, סבא, מה קורה פה? הרי יש הידור מצווה וצריך לברך לך תחילה על שני עצים. למה אתה מברך רק על אחד? אמר לו, בוא תראה, תסתכל פנימה. אתה רואה את האלמנה? תראה כמה היא שמחה, תראה כמה היא מאושרת. שפעם בשנה אנחנו באים ביחד לברך אצלה בבית, זה הידור מצווה שלי. תודה רבה. ידוע שהגאון רב שלמה זלמן אוירבך לא היה גאון רק בהלכה, היה גאון גם במידות, בדרך ארץ, בהנהגות שלו, בלדעת את הלב של השני, כמה זה חשוב. מסופר שבימיו, היה ילד אחד, שהילד הזה מסכן, היה לו סוג של פיגור, הוא נולד כך, הוא לא אשם, הוא נולד ככה, עם איזה הגבלה, הפרעה. ואת זה גדל, והגיע קרוב לגיל 13, הוא כבר בן 12, שנה הבאה יש בר מצווה. והוא רצה, כמו שכל הילדים קוראים את ההפטרה, גם הוא רצה לעלות, לקרוא בספר תורה, ולאחר מכן לקרוא את ההפטרה. הוא מאוד מאוד רצה. אז אבא שלו הסביר לו, אמר, חמוד תראה. אתה יודע, יש אדם שיש לו כישרונות כאלו, יש אדם שיש לו כישרונות אחרים. זה לא אומר שאתה פחות טוב, פשוט כל אחד מסוגל לדברים אחרים. אמר לו, אבא, ואני רוצה, אני מאוד רוצה. אז אבא הסבירו בצורה יפה שהוא לא יכול. אז הילד בכה, והיד הצטער. אבא אמר, אם אתה כל כך רוצה, אתה תצליח. זכר לו מורה פרטי, שיושב איתו מדי יום, ללמד אותו את ההפטרה. מילה מילה. זה לקח זמן, שבועיים ושלושה וחודש וחודשיים וחצי שנה ושבעה, שמונה חודשים, שהתקרבה בר מצווה, הוא ידע כבר את כל ההפטרה בעל פה. כולם התרגשו. ושהתאריך התקרב, שמסתכלו בלוח הושנה על השבת שיש את הבר מצווה שלו. רבותיי, זה יצא שבת וראש חודש. וכמו שאתם יודעים, שבת וראש חודש לא קוראים את ההפטרה של הפרשה הרגילה. מה יהיה? מי יש לו אומץ להגיד את זה לילד הזה? שנה שלמה הוא למד. אתה יכול להגיד, אין מצב. שאין ברירה, הולכים לרב. עדיף לבוא לפני, אבל ברוך השם, העיקר לבוא. באו לגאון, לגאון הרב שלמה זלמן אוירבך. אמרו לו, כבוד הרב, הילד למד, הילד השקיע. זה יצא הפטרה אחרת, מה נעשה? אומר להם, הרב, תקשיבו. למה קוראים את ההפטרה? זה מנהג שהתחיל אצל רבותינו מזמן המכבים. אז היוונים הרשעים אמרו להם, תורה זה משמיים. אמרו, לא מאמינים בזה, לא רוצים, אל תלמדו תורה. אבל מה שבני אדם כתבו, הנביאים שאתם אומרים, זה אין בעיה. אז היינו קוראים בנביאים, מעין מה שכתוב בפרשת השבוע. וגם ההנהגה לקרוא בראש חודש, השמיים כיסאי, זה גם מנהג. שהילד יקרא את מה שהוא התכונן עליו, וגם אני רוצה לבוא לשמוע את הקריאה. אבל הרב זה בשבת, אמר אני אבוא יתארח כל השבת, רק בשביל לשמוע את הילד. זה הדבר מדהים. הרב הגיע שבת גדול התור, הייתה שבת נפלאה, והילד עלה וקרא יפה מאוד. הוא הצליח. היה נפלא, מרגש. במוצא שבת, בני ביתו של הגאון רב זלמן אוירבך, רב שלמה זלמן אוירבך, שאלו אותו, כבוד הרב, תסביר לנו, למה הרב נסע עד לשם לכל השבת? מחילה. הרב יכל לשבת פה, להיות איתנו שבת, שבת רגילה איפה שהרב גר. הרי אתה אמרת להם שזה מותר, אמר נכון. אבל אם הילד היה עולה, הילד היה עולה לקרוא את ההפטרה,
של הפרשה ולא את ההפטרה של ראש חודש. מה היו עושים לו? היו אוכלים אותו חי. הלו, מי אמר לך? זה לא נכון. מי אמר? הלו, בלגן בבית כנסת. והוא המתבייש. והוא לא מוציא הגה מהפה. ומה המוציא? המתבלבל. והמצטער וזוכר את זה כל ימי חייו. אני לא אתן לזה לקרות. רבותיי, תראו מה זה עידור מצווה של רב שלמה זלמן אוירבך. אז בואו נקפיד ונדקדק בברכת האילנות, והיא ברכה לשפע לנו ולכל עמנו ישראל. אז אמרנו, מה היסוד של ברכת האילנות? לדעת שבורא עולם מנהיג ומחדש את כל הבריאה כולה. עכשיו היה את החורף, העצים היו ערומים, הכל היה ריק, פתאום הכל עולה עכשיו מלבלב, בריחה חדשה, מרמז על תחיית המתים, לאחר מכן פירות על ילודה, רואים את השגחת הבורא התברך, וזה סוד עצום. ומפה רבותיי, אני רוצה להגיע לנושא המרכזי שרצוי לדבר עליו היום. יסודות של בריאות, של פרנסה, של הצלחה, ואיך זוכים לכל הניסים הללו. אדם מתפלל בכל יום שלוש תפילות. אותו נוסח, אותו טקסט, אותם מילים, רפאנו, ברכנו, ברך עלינו, אותו דבר בדיוק במשך שנים. מחילה, מה בורא עולם לא יודע מה אני רוצה? ואם הוא יודע מה אני רוצה, אז למה הוא לא נותן? כי הוא יודע מה טוב בשבילי, יותר טוב ממני. אז למה הוא צריך שאני אחזור על זה? כמו איזה מנטרה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. למה? למה? שים לב, שאתה חוזר על הדברים עוד פעם, אתה לא צריך לשכנע את בורא עולם, אתה צריך לשכנע את עצמך. אומר הגאון מווילנה, והבוטח באדוני, חסד יסובבנו. מי שיבטח בשם, בביטחון גמור, באמת, בלי פניות, בלי חששות, בלי ספקות, אלא על עיוור מה שנקרא, בביטחון גמור אחרי השם אלוהיכם תלכו, הוא יזכה לניסים מעל הטבע. אז שאתה מכניס לעצמך לראש עוד פעם, אל רופא, רחמן, מושיע, מגן, עוד פעם, הוא רוצה לתת, רוצה לתת, יש לו בריאות, הפרנסה, הצלחה, ישוע, הכל ממנו, אין עוד מלבדו, אפס זולתו. עכשיו שאתה תלך, אתה תצליח, עד כדי כך, תהיה לך פרנסה ברווח, תהיה לך ישוע, אבל שוב צריך ביטחון. הגאון הגדול, הקודש קודשים, המגיד הקדוש, רבי ישראל מקוזניץ, זכותו תגן עלינו ועל כל עמנו ישראל, שהאדמו"ר גדול, קדוש ונורא, אמר לנו סגולה נפלאה, הגיע אותה בזמן של ראש חודש ניסן, וזו סגולה שיהיה צורכי פסח בהרחבה גדולה מאוד, וגם פרנסה לכל השנה כולה. רבותיי, אלו בעצם שלושה סיפורים, סיפורי צדיקים. ידוע, אמרו לנו רבותינו בתורת החסידות, שסיפורי צדיקים זה סגולה לפרנסה. יש סגולה לספר סיפורי צדיקים על הבעל שם טוב הקדוש בכל מוצא שבת, וסגולה לפרנסה לכל השבוע. ויש אומרים לאו דווקא מוצא שבת, ויש אומרים לאו דווקא על הבעל שם טוב. זאת אומרת, סיפורי צדיקים בכללי זה סגולה לפרנסה. איך זה עובד? אתה שומע, מקבל, רואה את הניסים, מתחזק בעצמך, ופתאום גם לך יש סיפורי צדיקים. זה מדהים, גם בדורנו אנו. אז אנחנו נתחיל עכשיו, יש פה שלושה סיפורים מדהימים, אולי חלקם מכירים, אולי לא. אנחנו נעבור לסיפורים בעזרת השם אחד לאחד, עם עוד דברים מהזמן שלנו, כדי שיחדירו לנו את האמונה בלב, ונזכה כולנו לניסים. והסיפור הראשון בעזרת השם. רבותיי, הסיפור הזה, אני מספר, מגיד מקוז'ניץ, בכל ראש חודש ניסן, אז כל אחד בליל שבת, קח את הסיפור הזה כמובן לפני, בשבת אנחנו לא, זה ודאי, אבל ילמד את הסיפורים, או יכתוב אותם, ובליל שבת יוציא את הדף, ויקריא את הסיפורים לבני ביתו, או אפילו לעצמו, ועל ידי זה יהיה לנו ברכה גדולה. אז אני מתחיל בעזרת השם. לפני שנים, היה סוחר יהודי אחד, שם מתפרנס מזה שהוא היה מביא יין שרף, יש מה שנקרא. הוא היה לוקח את היש הזה, והדבר הזה, ברוך השם, היה מאוד מאוד טוב, זה שחר, זה יין. והוא היה מביא את זה מכל מיני מדינות, היה עושה ככה תרכובת מיוחד, מגיע לארץ ומוכר. אז שהוא בא, לא לארץ פה, לא לארץ ישראל, לאן שהוא היה נמצא שם. לפני הפסח, הוא יצא ועבר עם הגבול למדינת גליציה, ככה זה היה נקרא שם, איפשהו. מגיע לשם, עבר את הגבול, לוקח את החביות, לוקח את הכל, חבית גדולה על הכרכרה, ממלא אותה ביש, ובא לחזור חזרה אל המדינה שלו. בדרך, עוצרים אותו במכס. עוצרים אותו השומרים בגבול, היי, תעצור! מה אתה לוקח כאן? מה זה יש? אמר, למה, מה הבעיה? לא שמעת שהממשלה הוציאה חוק? אין העברת יש יותר. כל החבית, כל הכרכרה, הכל מוכרם. מה? אבל זה כל הפרע... אין, תלך. לקחו את הכל ושלחו אותו. רבותיי, הוא פשוט נשבר. אני לוויתי כספים,
אני לקחתי הכל בשביל היש הזה. זה עכשיו פרנסה שהיא לשנה שלמה. ובפרט להוצאות הפסח, עוד מעט פסח, תחיית ראש חודש ניסן עכשיו. מה אני אעשה? מאין יבוא עזרי, אבא תושיע אותי? בצר לו, פנה לגאון הקדוש, קודש קודשים, רבי אלימלך מליז'נסק. רבי אלימלך מליז'נסק, היה רבה של העיר ליז'נסק, היה אחיו הגדול של רבי זושה מהניפולי. רבי אלימלך היה קדוש וטהור, שרבי אלימלך היה בעל הנועם אלימלך, ידוע שאישה שהולכת קוראת לילד, טוב שתיקח איתה את הספר נועם אלימלך וסגולה גדולה ללידה קלה. מספרים שהוא הרבה של ליז'נסק, הגיעו לאחיו רבי זושה, אמרו לו, הרב, ראית? אח שלך בשעה כזאת, זה היה שעה מוכרת מאוד בלילה, בשעה כזאת כבר ישן, חשבנו שהוא חסידה קדישה ופרישה, יושב לומד תורה כל הלילה. אמר, טוב, אין בעיה, אני אעיר אותו. שם רב זושה את היד על המזוזה, פתאום רבי אלימלך, מה קרה? אמרו לו, מה, איך הערת אותו? מה, אני אסביר לכם. אח שלי שישן, הוא לא ישן רגיל, הוא מחובר לשם הוויה שנמצא במזוזה. עכשיו, בשם, במזוזה עצמה, אם תשימו לב, יש אותיות שין ודלת ויוד. שאדם יוצא מהבית, טוב שיניח ידו על המזוזה, ויכוון בראש את האותיות שין ודלת ויוד, וגם את האותיות שאחר מכן. איזה אותיות יש אחרי שין ודלת ויוד? איזה אחרי שין יש תף. אחרי דלת יש תאות ה. ואחרי יוד יש תאות כף. זה בסוד שמשה רבנו הרג את המצרי. אמר, למה תקרעך? המילה הזאת זה שם קדוש שהוא הרג אותו איתו. זה מה שאמרה אסתר המלכה, ידוע שאסתר הייתה גלגול של חווה, ומרדכי היהודי הגלגול של משה רבנו, שהוא תיקון לאדם הראשון. שואלת אסתר המלכה את מרדכי, אם אתה משה רבנו, למה אתה לא אומר את השם הזה כמו שאמרת לאמן ותהרוג, כמו שאמרת למצרי ותהרוג את אמן? לכן היא שולחת לו את התח. למה תקרעך? בהיפוך אותיות זה התח. תשתמש בשם, אז אדם ישים את היד על המזוזה ויחשוב על אותיות שין ודלת ויוד ועל האותיות שבאות אחריהם תף וחף וה, ועל ידי זה ינשק ותהיה לו שמירה גדולה בדרך שהוא יוצא. מכל מקום, הוא בא לרבי אלימלך מליז'נסק, כבוד הרב, לקחו לי את החבית, לקחו, בוא, לאט לאט, תרגע, תשתה כוס מים, בוא תסביר. הרב, אני חסכתי כספים, לקחתי את כל החסכונות, הלכתי הכל, קניתי יש והרבבתי כל מיני דברים מיוחדים, זה בקשרות מודרת. כשבאתי לעבור את הגבול, לקחו השומרים את העגלה עם כל החבית הענקית, עם כל היש, ועכשיו אין לי כסף בכלל, מה אני אעשה? אבל מה תעשה? לך תגיד להם, זה לא יש, זה סך הכל מים. לך תבדה את החבית, תוציא אותה, תגיד להם זה מים. אמר, מים? כן, לך, לך, תגיד, הכל בסדר. טוב. ניגש אותו יהודי יקר, הגיע אל השומרים, אומר להם, תקשיבו טוב, החבית הזאת, זה לא יש, זה לא שחר פה, זה סך הכל מים, למה הקלתם לי אותה? מים, על מה אתה מדבר? תבדקו. באמונה גדולה ובביטחון, אמונה צדיקים, ביטחון בשם. מוצאים השומרים, זה באמת מים, מה אתה מעביר מים? שמור, אני מעביר מים, מה הבעיה? אין בעיה, תיקח את העגלה, הכל שלך, הכל בסדר. לקח את העגלה עם החבית הגדולה. ולאן הוא הולך? שם פעמיו חזרה לרבי אלימלך מליז'נסק. עוד פעם בוכה. אמר לו, למה אתה בוכה עכשיו? מה קרה? כבוד הרב, מה אני אעשה עם מים? אני עכשיו צריך פרנסה. מה אני אעשה עם חבית ענקית של מים? אמר לו, יהודי יקר, לך תבדוק. זה לא יין, זה יש. תטעם. הולך חזרה לחבית, פותח. כשהוא טעם את זה, הוא התחיל לרקוד. חזר חזרה לעיירה שלו, מחר את כל היש, והתאשר עושר גדול, וליהודי היה צורכי פסח בהרחבה גדולה. זה הסיפור הראשון, ביטחון בשם, אמונת חכמים, אמונה גדולה שבורא עולם יזמן לי, רגע, ואני רואה לא בסדר, והממשלה עשתה חוקים, שינתה הכל, פתאום הכל עולה, הדלק, התחבורה, הדברים, הבית, אחת פעמי, המשקעות, הדברים, תוציא נשמה תאורה, לך תקנה מתנות לאישה, לילדים. אחד, בא, היה בשיעור תורה, הרב אמר, חייבים לקנות מתנה לאישה לרגל. אז הוא קרא אשתו גרביים. אמרת לרגל, לא. מה? לא לרגל, לרגל החג, שאתה תקנה לאישה. מה קונה, מה משמח אותה? תגיד לה, בואי, את רוצה עגילים, את רוצה טבעת, את רוצה בגדים חדשים, מה שטוב לך, תתפנקי.
מה, אבל הרב, המצב לא פשוט, בדיוק הפוך. זה מה הסיפור הזה, תלמד עם אמונה וביטחון. ועם הרב, הוקירו לנשייך ובדחי, תתעתרו. תפרגן לאישה ובזה אתה תתעשר. ידוע שהפרנסה בא הביתה דרך לאישה, דרך הבעל, אבל זה לאישה. כל היסוד, אישה עקרת הבית, עיקרו של בית, תשמח אותה. אם הייתי אומר לך עכשיו בוא, בהשקעה אחת פעמית באיזה עסק תוכל להרוויח הרבה, היית עושה, היית מוציא, ודאי. אם אתה משקיע עכשיו באשתך, זה עסק. אתה תרוויח הרבה. זה הכנסה גדולה, תאמין לי. הרבה שמעו והרוויחו, והרבה לא שמעו. צערנו הרב הפסידו. וגם לילדים. מה משמח אותם? כל מיני ממתקים, ובדור הזה, מה אגיד לכם? בקלות אפשר למצוא את כל הממתקים עם כל הדברים שיש. ביטחון. זה אמונת חכמים, זה מה שאמרו רבותינו, תעשו. עוברים רבותיי ליסוד של הסיפור הבא. הסיפור הבא. המלך אחד גדול, לפני שנים רבות, מלך עשיר, מסודר, היום במושגים שם, אנחנו יודעים להעריך מה זה מלך אז. מלך באותם ימים, במילה אחת, עורף ראשים, לוקח מישהו, אני עושה אותו עשיר, עשיר, אני, הכל הוא עושה, מלך. והמלך איבד את הטבעת. הייתה עוד טבעת מלכותית, עשויה מזהב, וזה יהלום גדול שאיתה הוא היה חותם. ועבדה הטבעת. המלך רצה את הטבעת, זה טבעת עתיקה, זה טבעת שנמצאת בממלכה כבר דורות. אני חייב את הטבעת שלי, יקרה מאוד. אמר בממלכה, מי שימצא את הטבעת יקבל עושר גדול. באותה ממלכה, היהודי אני, שהמצב אצלו בבית היה דחוק מאוד מאוד מאוד. ואשתו של היהודי שמעה ששם בממלכה, המלך הוציא כרוז שמי שמוכן לחפש את הטבעת יקבל שפע. אמרה לו, מצוין, בעלי היקר, לך. לך תיגש אל המלך. תגיד לו שאתה מוכן לחפש את הטבעת. הוא יביא לך כסף, יהיה לנו צורכי החג, והשם יעזור. אמר לה, בסדר. אם בורא העולם שלח את הישועה ככה דרכך, את אמרת לי מה שאני צריך לשמוע, אני שומע. אדם לא ישמע משהו שהוא לא צריך לשמוע. אם שמעתי את זה מהשם יתברך, אני מוכן. הלך אותו יהודי, בא לארמון, אדוני המלך, כן, מצא את הטבעת, אמר לו, אני מוכן להתבטל מדברים אחרים, לא לעבוד עכשיו בכל מיני עבודות אחרות, ולהיות מאחד ממחפשי הטבעת. הוא מצא חן בעיניו של המלך. אמר לו, בסדר, תחפש ואני מקווה שתמצא אותה. אמר, תודה רבה. המלך נתן לו כסף ושלח אותו. היהודי הזה לקח והתחיל באמת לחפש את הטבעת. אבל גם, ברוך השם, עכשיו הפרוטה מצויה בכיס, לקנות את צורכי החג בהרחבה גדולה. אז הוא קנה את הדברים הטעימים והטובים, הביא בשרים, קנה מצות, קנה בגדים לאישה ולילדים, ממש ממש חג, שראוי לכמו בן של מלך, מה שנקרא בעם ישראל. באמת בן של מלך. והחג היה בשפע והכל היה מוכן, אבל הטבעת לא נמצאה. אחד היועצים של המלך, הקרובים ביותר, קראו לו דיינו. דיינו, זה השם שלו. שם של גוי, דיינו. והדיינו הזה, הוא קינה ביהודי. אמרו, מה זאת אומרת? עכשיו הוא לא יעבוד מי זה יהודי הזה בכלל. מה זה מצחן בעיני המלך? הלך לחקור כמה הוא באמת מחפש את הטבעת. והוא הגיע אליו הביתה בליל הסדר. הוא מסתכל מהחלון. הוא רואה שולחן ארוך. הוא רואה את כולם לבושים כמו נסיכים, אחד אחד. האישה כמו מלכה בבית, הבנים בנות כמו נסיכים ונסיכות, והמלך, האבא של הבית, כמו מלך בארמון. אמר, ככה מחפשים עם טבעת, אה? אין בעיה. הוא רץ חזרה למלך. אדוני המלך, אדוני המלך, כן דיינו, מה הבעיה? תראה, היהודי הזה שאמר שיחפש את הטבעת, הוא לא מחפש שום טבעת. יושב אצלו בבית כמו מלך בארמון. הם אוכלים, שותים, שרים, אתה לא יודע מה הולך שם. מה? הוא לא מחפש את הטבעת, רימה אותך, אדוני המלך, בוא תראה בעצמך, מה אני חייב לראות, אני אבוא. ירד המלך מכיסא מלכותו, עם שומרים, עם פמליה מלכותית, והגיע אל ביתו של היהודי. עד שהוא הגיע, היה כבר לקראת, סוף הסדר. והוא מסתכל מהחלון, ובאמת, הוא אומר לו, עדיין הוא עשה, הנה, ראיתה, תראה איזה יופי, איך הם יושבים, שולחן, ושרים, ואוכלים, וינות. והנה פתאום הוא שומע, המלך שומע הכל. מקרב את ראשו אל החנון, ופתאום הוא שומע את אבי הבית, אומר כמה מילים, וכולם צועקים, דיינו, דיינו. מה זה? הוא מתקרב ושומע את כולם, די, דיינו, דיינו. היה את הקטע של דיינו בהגדה. אז הוא אומר, מתחיל לצעוק, הלו, מי גנב את הטבעת? מי גנב לי את הטבעת? הוא שומע אותם צועקים, דיינו, די, דיינו, דיינו? העוזר שלי, דיינו, הוא גנב את הטבעת? שומרים, תפסו אותו. תופסים את דיינו הזה, מכניסים אותו לחדר חקירות, או חצי שעה הוא נשבר. החזיר את הטבעת בחזרה, והמלך נכנס לבית של היהודי, תודה רבה לך,
אתה מחר תגיע אליי לארמון, אמרתי לאדוני המלך, מחר זה חג, השבוע הבא תגיע לארמון, ואתה תקבל עושר גדול על זה שרק אתה גילית מי גנב לי את הטבעת. רבותה יהודית, אשר עושר גדול, וליהודי היה על צורכי הפסח בהרחבה גדולה מאוד מאוד. רבותיי, ביטחון, שומר פתע עם השם, אתה קווה לשם חזק ואמץ ליבך וקווה לשם, תבטח בבורא עולם, בלי פניות, שלח איזה משהו עכשיו, תאמין בו, תבטח בו, זה מה שצריך לעשות עכשיו, לבטוח בשם, בלי נגיעות, בלי דברים אחרים. אמר לי אדם, הרב, נו באמת, זה סיפורים שהיו לפני מי יודע כמה שנים. עזוב, זה דברים שהיו פעם, היום תגיד דיינו, דיינו, אבוך המלך, איפה יש דברים כאלה? פרנסה לא מוצאים עכשיו על הרצפה, זה לא סיפורי אגדות. אמרתי, רבותיי, סיפור, שהתלבטתי הרבה אם לספר פה בכלל. אבל להיות ואנחנו ככה, ואנשים רוצים גם סיפורים מהזמן שלנו. אז אני עד, בדידיה ועובדה, תקשיבו טוב, אני לא סיפורים אחרים. שהייתי בחור, ילד, בחור צעיר, אחי הרב יוגב, קטן ממני בשלוש שנים. ישבנו לדבר, ואני בתור האח הגדול רוצה למד אותו דברים על החיים. היום אני מבין שזה היה בטיפשות. אמרתי לו, תראה, אחי היקר, החיים לא פשוטים כמו שאתה חושב. צריך להתאמץ, שמצחים, איפה תביא? אתה עכשיו יושב, עושה, מה? מאיפה תביא כסף? איפה תקנה טיטולים? אתה יודע כמה עולה טיטולים היום? טיטולים שזורקים לפח, אתה יודע כמה עולה חבילה? והלו, אתה צריך חבילה, אני יודע, 2-3 חבילות בשבוע. הדבר הזה הולך יותר מלחמניות. אתה יודע, מאיפה תביא טיטולים? מה תעשה? רבותיי, ברוך השם, זיכה אותי בורא עולם לגדול ולהכיר את האמת ואת המציאות של העולם. שמי שזן ופרנס מבצע קינים עד קרני רעמים, זה אך ורק בורא עולם. לא אף אחד אחר, לא שום דבר אחר, רק מהשם. אם אתה הולך לעבוד, הולך את דברים אחרים, זה רק השתדלות. פרנסה תבוא אליך עד הבית ככה או ככה, כל אחד לפי מה שהקדוש ברוך הוא קצב לו מתשרה תשרה. חוץ מתשרה, תלמוד תורה שבתות, ראשי חודשים וימים טובים. אמרת טיטולים? רבותיי, אחד מהמסור, אבל מה צריך למסור נפש? אמרנו, הנה ראיתם, מסר נפש, השם איתו. כל אחד שימסור וגם איתנו בעזרת השם. הלכתי, חזרנו בתשובה, התחזקנו כולנו. התקרבנו השם יתברך. הלכתי ללמוד בכולל. רבותיי, כולל בדור שלנו זה מסירות נפש. אתם יודעים מה זה אברך? בפרט עם ילדים, קבל 1,000-1,200 שקל בחודש? מה תעשה עם זה? זה לא סחירות, זה כלום. אתה עוד לא מתחיל, אתה עוד לא עושה אפשי 1,200 שקל. נו, אז מה? אבל בוטחים בשם. מאיפה תביא טיטולים? נו, השאלה עכשיו עליך. יש לך ילד ואשתך רוצה טיטולים, אני יודע, אגיס, מה תעשה? תבטח בשם, תיתן לה מה שהיא צריכה והשם ייתן לך. אבל אין, יהיה! מה, יש אחת? תקנה חבילה אחת, מה יקרה? תצטרך את החבילה השנייה, בורא עולם יזמן לך. הלכנו לחנות, קנינו טיטולים. אני בא, אני יוצא, אני רואה מדבקה לטיטולים, מבצע טיטולים לכל החיים. עכשיו, זה לא באמת לכל החיים, הכוונה לכל מה שצריך שהוא ילד. לא שבוגרים גם וזה, לא, לא. למה שהוא צריך שהוא ילד. התקשרתי, מה יכול להיות? מה יכול להיות? לא יודע, הייתי בדרך וזה, מהדרך של החנות. עד שאני מגיע לאוטו, התקשרתי, עשיתי. איך שאני בא להיכנס לרכב, ואומרת לי, מה אתה עושה? אמרתי, לא, אני פשוט התקשרתי, המבצע, טיטולים, לא חשוב, שם. אמרו, התקשרו בערך 8, משהו בערב, לא יודע מה. עבר זמן, שכחתי מזה לגמרי. יום אחד אני יושב בכולל, שעת צהריים, 2, אחרי מנחה, אני יוצא רגע החוצה, פתאום אני רואה טלפון. טלפון חסוי, מה, אני לא קשור לא לחמאס, לא לחיזבאללה, מי זה? שלום, מדברים חברת כך וכך, אתה קנית טיטולים, אמרתי להם, כן, של הגיס, יופי, כמה חבילות? אחת, זכית במבצע טיטולים לכל החיים. אמרתי, מה זכיתו? טיטולים לכל החיים, יש לך טיטולים עכשיו. אמרתי, מה טיטולים? טיטולים. טוב, רק מה שכן, צריך שתבין לנו את המספר של החשבונית כדי לעמד ושהכל יהיה בסדר. אבל דייב, טוב, אבל החשבונית לא כאן. טוב, אנחנו חייבים את זה. טוב, תתקשרו אחר כך, אני אבדוק עם אשתי. אחרי שניתקתי, אמרו, מה, מי אומר תקשרו אחר כך? תקח טלפון עם מישהו אחר. אבל לא יודע, שומר פדאי בשב. התקשרתי לאשתי, אני אומר, תקשיבי, החשבונית, איזה חשבונית? היא נמצאת שם, תוציא אותה. מוציאה איזה מספר, מה מי? עכשיו אני רואה בטלפון, חסוי, הם מתקשרים. עכשיו רק שלא יבטלו, שלא ינתקו. עד שבסוף, הסקתי את המספר, ניתקתי, אחרי כמה דקות חזרו אליי. אני אומר להם את המספר, טה-טה-טה-טה-טה, זכית בטיטולים לכל החיים. שאמרו לו, תראה, אתה יכול לקבל את זה, או כל שנה חבילות, כי הוא כמות של חבילות, או בבת אחת הכל.
אני אמרתי, אני לא עדיין אדבר עם אשתי. הרבנית, מה שהיא אומרת, היא מבינה בעניינים הזה יותר ממני. אני אומר, מה את אומרת? היא אומרת לי, אם נותנים, תיקח. תגיד להם, יבוא הכל בבת אחת. רבותיי, תוך שבועיים, הגיעה להם מסעית הביתה ברברס. פתחה ערימות של טיטולים. נכנסנו לחדר, שמנו ערימות, ערימות, שמתי את הילד על זה כמו בריכה של טיטולים. צילמנו אותו מכל מיני מקומות. הגיעו אלינו צלמים הביתה, זכית פרסומת לטיטולים. עכשיו אומר חבורי עולם, מה אתה אמרת? מאיפה אני אביא טיטולים? אתה תבטח בי? אתה תאמין בי? נו, חסך הטיטולים? רבותיי, היה לנו את כל השלבים, שלב 1, 2, 3, הכל! ואשתי הייתה, נולד הבן הראשון, פחות משנה, היא כבר הייתה בהיריון של הילד השני. לא היה חסר להם כלום. וליהודי הצורכי החג ברחבה. ביטחון, ביטחון, זה תופס. זרוק אל השם. הוא יפרנס, הוא יושיע, הוא יעזור, תאמינו לי. ככה זה עובד. ככה העולם שלנו עובד, תנסו. אבל מה צריך ביטחון אמיתי? לא לחצי יש לי של ערבי, הזרוק, תעשה פעולות, בורא עולם יראה לך איפה הוא נמצא. ועכשיו הסיפור השלישי. והכל אמת, רבותיי. סיפור השלישי. לפני שנים היה זה יהודי אחד, חיית אני, שהמצב אצלו היה מאוד מאוד דחוק, קראו לו רב משה. רב משה החיית. הוא היה יוצא מהבית, מסתובב בעיירות הסמוכות, מישהו צריך איזה תיקון של בגד, איזה דבר שאני אתפור, שאני אעשה, ככה היה עובד, משה החיית. והנה הגיע החורף. חורף עקר מאוד, כיפאון, אתם יודעים, בארצות אירופה, או בארצות שקרובות יותר לרוסיה. כיפאון. ירדו שלגים ולצאת החוצה, לא שייך כמעט, אבל חייבים פרנסה. אז הוא יצא מביתו, כל כולו רועד. הוא אומר, תראו, אני חייב להסתדר. עוברים מקום אחד למקום אחר, אבל אף אחד לא צריך לא תיקונים ולא תפירה ולא שום דבר. טוב, בצר לו, בא לחזור לביתו, ואומר, ריבון של עולם, רק אתה תושיע אותי. אין לי מקור פרנסה אחר, רק ממך. פתאום, הוא שומע קריאה, היי, יהודי, בוא הנה! הוא רואה את הכרכרה המפוארת של הפריץ. הפריץ פותח את החלון, בפנים מה נראה חם ונעים. הוא אומר לו, תקשיב טוב, אני עד עכשיו מחפש צייד, אבל לא מצאנו אף חיה פה. אבל אתה תהיה הצייד שלי. כלבים נותן שריקה. פתאום, הכלבים מתחילים לרוץ אחרי רב משה החיית. רב משה צועק, הלו, השם תציל אותי, די! והוא אומר, יופי, עכשיו יוצאים לצוד. יוצא מהכרכרה, עולה על הסוסים מקדימה, דוהר, דוהר, דוהר. ופתאום נותן יריעה, בום! המשה נופע על השלג. היריעה לא פגע בו, זה היה יריעה לשמיים. אבל הפחד כמעט דמו קפה. והנה פתאום נשמע קול. די, תפסיק עם זה כבר, תפסיק עם זה מיד. לך למשה היהודי. מגיעים לידו, אומרת לו, אשתו של הפריץ, הלו, מה קורה איתך? בוא תעלה. הוא עולה לכרכרה. שמעתי בעלי קורא לך משה, נכון? כן. מה קורה איתך? וכל כולו רועד, חיוור כמו סיד. אמרה לו, תהיה רגוע, הכל בסדר, פה אף אחד לא יעשה לך רע. בוא תספר לי מה איתך. ועכשיו הוא מספר לה שבאמת הוא עובד אצל הפריץ והכל, אבל מדי פעם בא לתפור, אבל כבר זמן רב שאין לו פרנסה. אין לו פרנסה, עובר ממקום למקום, והמצב בבית מאוד מאוד דחוק, מאוד מאוד קשה. אמרה לו, חיית זה מוצא חן בעיניי, מצוין, תבוא אליי. יאללה, אנחנו נוסעים הביתה. היא הכניסה אותו לאחוזה של הפריץ, ושם נתנה לו כמה עבודות לעשות, ולאחר מכן, צ'ק שמן מאוד, אז לא הצ'קים, אבל הכוונה, סכום גדול של כסף. משה כל כך שמח, אמר לה, תודה רבה! אמרת לו, לא רק תודה, תגיע כל פעם לפה, תעשה לי כמה עבודות ותקבל יותר, אל תדאג. זהו, אף אחד לא ירע לך יותר, מכסת האיסורים שלך הסתיים. אמר לו, תודה רבה, תודה רבה, שמברך אותך, תהי בריאה! לקח את הכסף והלך. ובאמת המצב בבית השתפר, והתחיל הבית לפרוח ולסגשג, הילדים היו בהרחבה יותר, השלום בית השתפר, הכל היה באמת בשמחה רבה. והנה, הזמן קרב ובא. עוד מעט ראש חודש ניסן, עכשיו אנחנו לפני הפסח, אני אגיד לאשתו של הפריץ, וכנראה היא תביא לנו יותר בגלל החג. אז הם סיימו ככה את כל הכסף, כי הוא לא היה מגיע לה שיש לו, בכל זאת, אדם ישר, היה נגמר הכל, אומר, עכשיו אני אגש אל בית הפריץ, ויקבל פרנסה ברווח, ויהיה לי צורכי החג. הוא נכנס לבפנים, אבל אשתו שהפריץ לא הייתה בבית. והנה הוא רואה שהוא עומד מול הפריץ בכבודו ובעצמו. הפריץ מסתכל עליו, מה ישלה? מה שלומך? ברוך השם. נו, נו, שמעתי שאתה מתפרנס יופי, נכון? אמר, כן, ברוך השם. מאיפה שזנו פרנס הקדוש ברוך הוא? אמר לו, מה?
אמר לו, בורא עולם מפרנס אותי, ודאי. אמר לו, מי? אשתי מפרנסת אותך. אמר, אשתך, אשתו של הפריץ, ודאי. היא שליחה נפלאה. מה שליחה? אשתי נותנת לך כסף כל חודש בקושי עבודה אתה עובד. מה שליחה? היא מפרנסת אותך. אמר, כן, בורא עולם מוריד צינור, רצון זה אותי הצינור, אתה צריך להבין. והיא הצינור. אמר, אשתי לא צינור. אשתי היא מכובדת מאוד. אשתי עצולה. איך אתה מדבר? אמר, כן, כן, ברוך השם שמפרנס דרך אשתך. אמר, לא, חצוף, השם מפרנס, תעוף לי מהבית. אתה לא תקבל מאיתנו יותר אגורה. לך לשם שיפרנס אותך. אל תדרוך כאן יותר. אני לא אתן לה יותר להביא לך שקל. תעוף לי מהעיניים. הוא יצא בבושת פנים. הוא ניגש אל ביתו. הילדים מחכים, אשתו, נו, יוצאים לקניות. עדיין לא. למה היה איזה עיכוב? כנראה. מספר את הסיפור, והם עובדי עצות. ורבותיי, בוא נזכור, מי פרנס אותו? אשתו של הפריץ? הפריץ? ודאי שלא. מי פרנס? מי שזן ופרנס מביצי קינים עד קרני רעמים. ומי שפרנס אותו דרך אשתו של הפריץ, חסר לו דרכים? בורא עולם שמהווה את כל הבריאה כולה. ואתה יכול לפרנס גם אותי? תסתכלו על כל החיות. אמר רבי יוחנן, כל הבהמות מתפרנסות שלא בצער, והם נבראו לשמש אותי. אני איש נבראתי לשמש את קוני, לא כל שכן. אלא שבאדם הראה את מעשה וכיפח את פרנסתו. אבל אם אתה בביטחון זה יבוא, אמר לאשתי, בוא נתחזק. התחזקו בביטחון ואמונה גדולים בשם. כמה ימים המצב הלא פשוט, אבל זה הניסיון. ועברו אותו בשמחה גדולה. והנה יום אחד, החלון של הבית נשבר, ובום! חבילה גדולה נזרקת לתוך הבית. הם לא ידעו מה לעשות, ופתאום ריח של משהו מת מתחיל למלות את כל החדר. משה לא ידע את נפשו. אמר חס וחלילה, רק שלא עשו עליהם עלילות דם. ידוע שבאותם ימים היו לוקחים הנוצרים ילד, הורגים אותו ואומרים שהיהודים רצו את העד בשביל אדם שהוא לעשיית מצות. זה נקרא עלילת דם. אמר רק שלא יעשו עליהם כל מיני עלילות, מה נעשה ריבונו של עולם, מה נעשה? פתאום הגיע, זו הייתה שקית כזאת גדולה, שק. הוא פותח את השק, מסתכל בפנים, והוא רואה קוף. אמר, טוב, כן, איזה תעלול או משהו כזה, קוף, אבל ברוך השם, אשתי, הילדים, הכל עבר, זה לא עלילה דם, זה רק קוף, ברוך השם. טוב, אבל בוא נזרוק אותו החוצה. בא להרים את הקוף, שהוא מרים את הקוף, לוחץ לו על ביתנו. פתאום הוא שומע כל מיני רעשים על הרצפה. הוא מסתובב ומסתכל, משפשף את העיניים, לא מאמין. מפיו של הקוף יצאו מטבעות זהב. הוא לוקח את הקוף, קורע את ביתנו, ומגלה אוצר של מטבעות זהב ענק! בתוך הבטן של הקוף השתבח שמו לעד, מזמור לתודה. הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, אשתי ילדים בואו. אסף את כל המטבעות, והתעשר עושר אדיר. קנה בגדים וקנה בשרים, קנה מצות, שפע גדול. והנה יקרב ליל הסדר. בליל הסדר רבותיי, מוישה הזה, היה העשיר של העיירה, עושה את ליל הסדר בהרחבה גדולה. כל דכפין יתה ויכול, הזמין אנשים, עשה בשפע גדול. והנה הפריץ, אומר לי אשתו, בואי נראה, הרי את לא פרנסת את משה, בואי נראה עכשיו איך הוא עושה את החג של היהודים. יצא הפריץ ואשתו, והגיעו בליל הסדר אל ביתו של מוישה החיית היהודי. הפריץ מסתכל ולא מאמין. הוא רואה את מוישה יושב כמו מלך בארמון. כל הבנים והבנות, בניך כשתילי זיתים סביב שולחניך. אשתו המלכה בצד השני, הכל ארוך, יפה, איזה ריחות וסלטים, ואיזה מאכלים ממינים שונים. נכנס, דופק הפריץ, משה קם, פותח לו את הדלת. או, אדוני הפריץ, בכבוד גדול, הפריץ רוצה איזה יין, איזה משקה מיוחד, יש לנו פה הרבה דברים טובים. הפריץ לא מאמין. משה, מה זה כל השפע הזה? אמר, תראה, יש לנו עכשיו חג, זה יכבוד השם יתברך. אמר, אבל מאיפה הפרנסה? אמר, זה מהשם. הרי אתה אמרת שבורא עולם יפרנס אותנו, שהשם ידאג לי. והוא באמת דאג לי, אמרתי לך, אמן, תראה, הפריץ כאלה, הברכות שלך מתקיימות. תראה, זה יופי, היה לנו שפע כזה גדול, ביטחון בהשם. אמר, אבל מאיפה? אמרתי לך, מבורא עולם. סדר, אבל מה הצינור שאמרת שזה בא? מה אני אסביר לך? לפני כמה זמן, מישהו זרק אלינו הביתה, איזה משהו מת. חשבו שזה כל מיני דברים, אבל בסוף ראיתי שזה קוף. הרמתי את הקוף, ופתאום מהפה שלו יצאו מטבעות זהב, ומכאן כל העושר. רבותיי, מה היה? הפריץ בעצמו היה עשיר גדול, ואצלו בכספת הייתה כמות בלתי מבוטלת של מטבעות זהב.
ומדי יום ידוע שהזהב היא מתכת רכה יותר. הפריץ היה הולך ובודק את מטבעות הזהב, איך הוא הבודק אותם? מעט נוגס לראות שהמתכת קצת רכה, שזה זהב אמיתי. הקוף היה לו קוף מחמד, לפריץ, קוף שעשועים. היה מדי יום רואה את הפריץ הולך ומעט נוגס במטבעות הזהב. הקוף לתומו חשב שהוא אוכל את המטבעות, ואיך מעשה קוף באלמה, קוף אחרי בן אדם. אז יום אחד שהפריץ לא היה בבית, הלך הקוף וראה שהכספת קצת פתוחה, הוציא מטבעות ואכל, אכל, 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 כמה שרק יאכל. ולאחר מכן מת. מה קרה? הפריץ הגיע, ראה את הקוף האהוב שלו מת. הוא הסתכל, אמר, טוב, הקוף מת, תוציאו אותו. אבל תזרקו סתם. בוא נעשה בדיחה על חשבונו של משה היהודי. וזרק אליו את הקוף. ורבותיי, תראו מה זה. שהוא בטח בשם, רב משה בטח בבורא עולם. בורא עולם פרנס אותו עד לבית שלו. וליהודי היה צורכי החג בהרחבה גדולה מאוד. אז רבותיי, לסגולה אדירה יותר מכל הסגולות לפרנסה. לשבת ולהיות בטוחים. לשמוח, להאמין להשם, שהכל מאיתו יתברך, בביטחון גדול, שלמרות שהכל עולה, והמחירים, והדברים, ופרנסה, ויש ואין והכל, מי שזן ומפרנס, מביצי קינים עד קרני רמים, וקרני רמים עד ביצי חגבים, זה אך ורק בורא עולם. נתחזק ונתעמת בביטחון גמור, נברך ברכת האילנות בכוונה גדולה, נשמח ונודה לשם! על כל הדברים שיש לנו, ועדי הדברים הגדולים הללו, רבותיי, שמשלח לנו לכל מנוסה לפרנסה ברווח, יהיה לנו צורכי החג והרחבה גדולה מאוד. נעשה רצון שברם כרצונו, הגשים השם משעות ליבנו את טובה, נזכה שוב אליו בתשובה שלמה. יהיה לנו ניסים מעל הטבע, ניסי ניסים יעשו לנו. נזכה לגאולה השלמה מהרה בחן בחסד ורחמים. אמן ואמן, בשורות טובות לכולם.